שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם הזווית, עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 לנובמבר 2015. ואם דיברנו על זה שיום ראשון ויום שני היו יומים לקחת דברים קדימה, באמת לקדם מטרות, היום הזה שהירח כבר נמצא בשור, הוא יום פחות לרוץ קדימה ויותר לאמץ איזשהו קצב שנוח ונעים לנו אותו, שהוא סוסטיינבילי, שאנחנו יכולים להמשיך איתו מבלי להתאמץ יותר מדי, שהוא משהו שיכול להתחיל איזשהו רוטינה של המשכיות וניהול של הדברים, במקום התחלה של דברים חדשים ודחיפה של דברים קדימה, אלא פשוט ניהול שלהם. והיום גם מביא איתו תחושה שזה יום מאוד חד ומאוד עוצמתי, יש זווית משולשת בין הירח לפלוטו, ומרקורי, הכוכב שאחראי על המחשבות שלנו, על היכולות המחשבתיות שלנו, על המילים שלנו, נצמד לשבתאי השופט והחד והקר. וזה מביא איתו הרגשה שזה יום שהוא מאוד ישיר. אין זמן לבולשיט ביום הזה. המילים שלנו גם כן יכולות להיות מאוד ישירות ומאוד חותכות ביום הזה. ולכן, מצד אחד זה יום שבו יעילות מחשבתית היא מעולה. אנחנו יכולים להשתמש ביום הזה שיעבוד בשבילנו. תחשבו, תתכננו, תכתבו, תפעילו את הראש שלכם, הוא עובד טוב היום, אוקיי? אבל תיזהרו גם עם המילים שלכם. המילים שלכם יכולות להיות יותר מדי עוצמתיות, יותר מדי חותכות. אנחנו בכלל ביום הזה עם זווית של 145 לדרקונים צריכים להתרכז דווקא בחצי הכוס המלאה ולא בריקה. לא לפעול מתוך חוסר סביעות רצון, תבנו את החיים שלכם, תבנו את העתיד שלכם, ותצליחו להביא את היום הזה ל-120%, מה שנקרא. מי שחי בארצות הברית יכול ליהנות מלילה מאוד קסום וכיפי, עם זווית משולשת בין יופיטר לבין הירח, ובשבילנו כאן באירופה או בישראל, זה פשוט יפתיע חלומות נעימים. אז שיהיה לכם יום מוצלח, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.